שבת נקרא אחת הפרשיות המרתקות ביותר בתורה, פרשת תולדות. הלידה של יעקב ועשיו, שני הפכים שבעצם עוד כשהיו בימי אימם התחיל המאבק ביניהם. כמו שכתוב בפסוק, ושני לאומים ממעייך ייפרדו. כשיעקב עולה, עשיו יורד. כשיעקב עולה, יורד, עשיו עולה. ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ורב יעבוד צעיר. יש לנו אחרי זה את המכירה של הבכורה, יש לנו את המאבק של הברכות בין יעקב לעשיו, שידעו שהמאבק הזה הוא מאבק לדורות. לכן רבקה מסרה נפש כדי שיעקב אבינו יקבל את הברכות. אז מתחילה הפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. רש"י כבר מרגיש בקושייה שמתבקשת מאליה. תולדות יצחק בן אברהם, למה הכפלות אברהם הוליד את יצחק? אומר רש"י, לפי שהיו ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. תראה כמה שנים שרה הייתה עם אברהם אבינו, לא ילדה לו ילדים. רק לקח אותה אלימלך, כן? רק לקח אותה אבימלך, מיד נתעברה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צער קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, מי אמר? אברהם הוליד את יצחק, תראה איך הוא דומה לו, שתי טיפות מים, מה מאבימלך נתעברה שרה? רש"י מפורסם. אבל המפרשים שואלים, רש"י קורא לאותם שאומרים דבר כזה על יצחק אבינו בשם ליצנים. אדם שאומר על דבר כזה שמאבימלך נתעברה שרה הוא לא ליצן, הוא רשע, רשע מרושע. אם שרה אמנו הלכה בעודה אשת איש הלכה עם אבימלך, אז יצחק אבינו אם נולד מאבימלך מה נקרא? חס ושלום ממזר. אדם שאומר על יצחק אבינו מהאבות הקדושים דבר כזה הוא לא ליצן, הוא רשע. שהיו ליצני הדור אומרים מאבימלך נתעברה שרה. למה קורא לו רש"י בשם ליצן? אומרים המפרשים, ראינו בפרשת וירא, כותבת התורה, אחרי שאבימלך לקח את שרה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? העניש אותו. באיזה עונש? עונש חמור מאוד. כי עצור עצר השם בעד כל רחם לבית אבימלך על דבר שרה אשת אברהם. לא יכלו להיפנות, לא הגברים, לא הנשים, לא יכלו ללדת, שום דבר. עצור עצר השם בגברים ובנשים, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא קמא דף צדיק ב', ואפילו תרנגולת בביתו של אבימלך מה? לא יכלה להטיל ביצה. בא אברהם אבינו, רואה איזה עונש כבד מקבל אבימלך, מה עושה אברהם אבינו? ויתפלל אברהם אל האלוהים, אל האלוקים, וירפא האלוהים את אבימלך ואת אשתו ואמותיו, וילדו. אברהם אבינו אומר, ריבונו של עולם, תעשה להם, תוותר להם על העונש הזה. לא משנה שהם נענשו בגללי, אני נענשו בגללי, אני רוצה שתוותר להם. מה כותבת התורה? קדוש ברוך הוא מיד מה עשה? ריפא את אבימלך, את אשתו, את אמותיו, כולם וילדו. בשביל מה אתה אברהם אבינו הולך מתפלל על אבימלך? מגיע לו שיענש, הוא לקח את אשתך. אם כבר אתה מברך אותו, את מי תברך? תברך את שרה. יש לך אישה בבית בת 90 שעדיין לא ילדה, תתפלל לקדוש ברוך הוא שיפקוד אותה. אתה הולך מתפלל על מי? על אבימלך שמגיע לו עונש. אומרת הגמרא, מכאן אנחנו רואים שצריך אדם, אם צריך אדם לאיזה דבר, כן? וגם חברו צריך, המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר מה? הוא נענה תחילה. אתה צריך בית, אתה לא מתפלל על עצמך, אתה מתפלל על החבר שלך. אתה תמצא את הבית יותר מהר. אברהם אבינו ותהי שרה יעקרה אין לה ולד, במקום שיתפלל עליה, על מי הוא מתפלל? מתפלל על אבימלך. המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. מיד כותבת הגמרא, הוא סמיך לה, ואדוני פקד את שרה. אתה התפללת על אבימלך, מה נהיה? שרה נפקדה. מתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. אומר השפת אמת, שהיו ליצני הדור אומרים מאבימלך נתעברה שרה. מה זה מאבימלך נתעברה שרה? בזכות זה שהתפלל על אבימלך והוא צריך לאותו דבר, בשביל זה התעברה שרה. אז היו אומרים את זה דרך ליצנות, לא חס ושלום להגיד על יצחק אבינו תואר כזה בזוי. דרך ליצנות היו אומרים מאבימלך נתעברה שרה בזכות אבימלך, לכן רש"י קורא אותם ליצנים ולא קורא אותם בתור רשעים. מיד ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. בת כמה הייתה רבקה? בת 3. יעקב, אברהם, סליחה, יצחק אבינו שחזר מהעקדה באיזה גיל היה?
בגיל 37. אז בישר הקדוש ברוך הוא לאברהם שנולדה רבקה, חיכה עד שתגיע לגיל 3, התחתנו. הוא בן 40, היא בת 3. ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי מפדן ארם, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. מה זה ויעתר יצחק? אומר רש"י, הרבה והפציר בתפילה. לא התפלל ככה מן השפה ולחוץ. הרבה עוד הפעם, חזר והתפלל והתפלל. לקח לו 20 שנה להתפלל, ויעתר השם לו. אחרי 20 שנה, התבשרה רבקה אמנו שמה? שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך ייפרדו. למה הקדוש ברוך הוא עשה מחיצה של ברזל בין יצחק אבינו אליו? למה הקדוש ברוך הוא סתם את תפילתו של יצחק אבינו? נכון שהקדוש ברוך הוא מתאבל את תפילתם של צדיקים. גם שרה הייתה עקרה, גם רחל הייתה עקרה. פה אתה רואה את יצחק אבינו עומד ומפציר ומפציר. פתאום אחרי 20 שנה קרה משהו. ויעתר השם לו. מה קרה שפתאום הקדוש ברוך הוא ענה לו? 20 שנה הוא לא ענה לו, פתאום הקדוש ברוך הוא ענה לו? מה היה פה באמצע? אומרים המפרשים, פירוש נפלא. את השאלה הזו נשאל הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים. והוא ענה תירוץ יפה מאוד. הוא אומר ככה, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. בן כמה היה אברהם? אם יצחק בן 60, אז אברהם בן כמה? 160. אברהם אבינו כמה שנים חי סך הכל? 175. יצחק אבינו כמה חי? 180. אברהם היה צריך לחיות גם כן 180. קיצצו לו 5 שנים מהחיים שלו, למה? כדי שלא יראה את עשיו בן בנו יוצא לתרבות רעה. לכן, אם יצחק אבינו בן 60 שנה בלדת אותה, אז אברהם היה בן 160, תוסיף 15 שנה, כמה יוצא? 175. עכשיו בא יצחק אבינו, אחרי 25 שנה מהחתונה שלו, היה צריך להיפקד באופן טבעי, רגיל. בא יצחק אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי ילדים, תן לי ילדים, תן לי ילדים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש פה כביכול איזה דילמה. מה הדילמה? אם אני מביא לך ילדים, אני צריך לקצץ מהחיים של מי? מהחיים של אברהם אבינו. למה? כי בגיל 15 עשיו צריך לצאת לתרבות רעה. וכדי שאברהם לא יראה אותו יוצא לתרבות רעה, אז הוא צריך למות. מצד אחד, אם אני פוקד אותך בילדים, אני צריך לקצץ ממה? מחייו של אברהם אבינו. מצד שני, אתה עומד ומפציר ומתפלל, כל כך רוצה לקבל ילדים, ויעתר השם לו. אחרי 20 שנה, נענה לו הקדוש ברוך הוא. אומר לו, תדע לך, עוד 5 שנים היית צריך לקבל ילדים. אבל אתה עכשיו כל כך רוצה, אני נותן לך ילדים, אבל תדע לך, אני מקצץ 5 שנים ממי? מאברהם אבינו. שים לב, ויעתר השם לו, ויעתר השם לו, כמה גימטריה? 5 שנים. בדיוק, אני עונה לך, אבל תדע לך שאני מקצץ 5 שנים מאבא שלך. ויעתר השם לו 748, 5 שנים גם כן 748. אני עונה לך, אבל תדע לך שאני מוריד 5 שנים ממה? 5 שנים מאבא שלך. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אבל עשיו היה צריך להתברך בברכות, ושני לאומים ממעייך ייפרדו. כשסיפרו את התירוץ הזה לרבי אהרון קוטלר, שככה חידש רבי יוסף חיים זוננפלד, אמר להם, אין לי ספק שהחידוש הזה נאמר איך? ברוח הקודש. ויעתר השם לו גימטריה 5 שנים, אני מוריד 5 שנים מהחיים של אברהם אבינו, ואני נותן לך ילדים, יגיע לך ילדים, לפעמים לא צריך לדחוק את השעה. אדם מתפלל עוד ועוד ועוד, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לך, תרפה קצת, אולי אל תדחק את השעה. יצחק אבינו מבקש ומבקש ומבקש, תדע לך, יש דין ויש דיין, אתה רוצה ילדים עכשיו? לא מגיע לך עכשיו, מגיע לך עוד 5 שנים. אבל אם כל כך אתה מפציר ומבקש, אני מוריד 5 שנים ממה? 5 שנים מאבא שלך, ויעתר השם לו גימטריה 5 שנים. כן, אז בדיוק, הנה. מיד ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי ותלך? לדרוש את השם. שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו כשמו עשיו. יוצא עשיו הרשע. מה זה כולו כעדרת שיער? אומר רש"י במקום, נגמר שערו כאדם גדול בשנים. תינוק עם זקן, עם שפם, כולו מלא שערות, בצבע אדום או ג'ינג'י, רק לחשוב על זה מי יודע איזה מפחיד. ומי שרואה בתרגום יונתן בן עוזיאל, אומר דבר יפה, אומר תרגום יונתן בן עוזיאל, לא רק שהוא נולד עם שערות הראש וזקן, הוא נולד גם כן עם שיניים.
ככה כותב תרגום יונתן בן עוזיאל, נולד גם כן עם שיניים. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער. איזה מפחיד. ויקראו שמו עשיו. שימו לב, ויקראו איזה לשון? לשון רבים, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו, וידו אחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. ויצחק בן 60 שנה ולדת אותם. לא כתוב ויקראו שמו יעקב, ויקרא שמו יעקב, בלשון יחיד. אז למה קוראים לו עשיו? בגלל שכולו כעדרת שיער קוראים לו עשיו. למה קוראים לו יעקב? כי ידו אחזת בעקב עשיו. אתה יעקב אבינו, בשביל מה תופס לו את העקב? תן לו ללכת, לא? רוצה ללכת שילך, בשביל מה אתה תופס לו את העקב? אומר רש"י, בדין היה מעקב עליו. למה בדין היה מעקב עליו? משל לשפופרת, כמו שמביא רש"י. מה זה משל לשפופרת? תראו, אם עשיו יוצא הראשון, אז מי נוצר הראשון? אם עשיו יוצא הראשון, אז יעקב נוצר הראשון. אומר רש"י, משל לשפופרת, תיקח קנה חלול, תכניס בו שני אבנים, קנה צר, תכניס בו שני אבנים, תהפוך אותו. איזה אבן יוצאת ראשונה? מי שנכנסה השנייה. איזה אבן יוצאת שנייה? מי שנכנסה ראשונה. אומר יעקב אבינו, אם עשיו יוצא הראשון, אז מי נוצר הראשון? אני נוצרתי הראשון, אז בוא הנה, תפס לו את הרגל, תכנס בפנים. אני הבכור, תן לי לצאת, אני הפטר רחם בעצמי. עלי בדי הלכתה? עלי בדי הלכתה? עלי בדי הלכתה זה מי שיצא ראשון, הוא הבכור האמיתי. אבל בא יעקב, מוסיף פה סברה, מה אומר לך יעקב? תכנס בפנים. אני הבכור האמיתי, למה? כי אם אתה יוצא ראשון, אני נוצרתי הראשון, אז מי שנוצר הראשון הוא הבכור. מעכב עליו כדין. תמיד ככה. תמיד ככה מתואמים. נכון. זה בדיוק, זה מה שאומר יעקב אבינו. אז מגיע לי הבכורה, אני לא מעכב עליו שלא כדין, אני מעכב עליו כדין. תראו, ויצא הראשון אדמוני. בשביל מה התורה כותבת לי שהוא אדמוני? הרי למה קוראים לעשיו עשיו? בגלל מה? בגלל שהוא כולו כעדרת שיער, נכון? אז למה התורה כותבת לי ויצא הראשון אדמוני? מה זה משנה לי אם הוא היה אדמוני או לא היה אדמוני? מה הנקודה פה עכשיו אדמוני? אתה רוצה להגיד לי למה קוראים לו עשיו, נכון? למה קוראים לו עשיו? כי כולו כעדרת שיער. אז למה אתה אומר לי ויצא הראשון אדמוני? תראו, היום יש לנו אולטרסאונד. כל אישה שהיא בהיריון הולכת לבית חולים, עושים לה אולטרסאונד, היום יש גם תלת מימד, מראים לה את התינוק, מין העובר, הכל מצוין. למי דומה? לאבא, לאימא, הכל טוב ויפה. דברים שלא היו פעם, אבל בשנים, בעשרות שנים האחרונות יש דברים כאלה. טוב? והנה, מרן כותב לנו, אתה רוצה, נולד לך תינוק, אתה רוצה לעשות לו ברית מילה. אתה לא יכול לדעת אם התינוק הזה קל הוא לא חודשיו, הוא לא קל לו חודשיו, אם הוא בן 9 חודשים או לא בן 9, איך אתה יכול לדעת? אומר לך מרן שתי סימנים. מה? סימן ראשון, אם התינוק הזה הוא אדום, מה זה אדום? יש סכנה. אדום, פירוש הדבר שלא נבלע לו אדם בבשר. איפה נמצא אדם? בין העור לבשר, התינוק הזה הוא קטן. תינוק כזה קטן, אסור לך לעשות לו ברית מילה. חכה עד שאדם יבלע לו באיברים, אחרי שהאדם יבלע לו באיברים, אתה יכול לעשות לו ברית מילה. בינתיים, כל עוד שהוא אדום, זה סימן שהוא קטן. אם אתה חותך לו את העורלה, כל אדם שיש בין אדם לעור, כן? בין הבשר לעור, יכול לצאת דרך הנקב של המילה. תיזהר. חכה שיבלע אדם באיברים, אחרי שנבלע אדם באיברים, תעשה לו ברית מילה. מצוין. אז אדום זה סימן שהוא קטן. נכון? מצוין. בואו נראה. איך אני יודע אם התינוק קל הוא לא חודשיו או לא קל הוא לא חודשיו? אומר לך מרן, תראה, אם יש לו שערות, או ציפורניים, או שערות, סימן שהוא גדול. אז שערות זה סימן של גדלות. סימן שהתינוק הזה בן 9 חודשים, אתה רוצה למול אותו, תמול אותו, לא יהיה סכנה, לא יהיה שום דבר. אז אדום זה סימן של קטנות, שיער זה סימן של מה? של גדלות. שימו לב אצל עצב הרשע איך כתוב, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער. ספק בהמה, ספק חיה, מה הוא? אדמוני, מה זה אדמוני? קטן או גדול? מה זה אדמוני? קטן. כולו כעדרת שיער, מה זה? גדול. אז הוא גדול או קטן? יש בגמרא קוי. יודעים מה זה קוי? מה זה קוי? ספק בהמה, ספק חיה. אתה לא יודע אם לחסות את הדם שלו או לא לחסות. עשיו הזה מה נולד? כמו קוי. מצד אחד אדמוני הוא קטן, מצד שני עם זקן, עם שפם, עם שיניים. הוא כולו כעדרת שיער, הוא גדול, אז מה עושים? רק נולד, התחיל לרוץ. כן.
הילרוץ, בטח, עם זקן ככה גדול, רץ לספר, איפה הלך? אדמוני זה סימן שהוא קטן, כולו כעדרת שיער, סימן שמה? הוא גדול. מה עושים? שימו לב, ויקראו שמו עשיו. מי קרא לו עשיו? כל אותם שהיו בחוץ, כל המילדות, כל אלה שהיו בטקס של הלידה שלו, כולם קוראים לו עשיו. מה זה עשיו? אל תסתכל על האדום, סימן שהוא קטן, תסתכל על מה? על השערות. עשוי, עשוי, הוא הבכור האמיתי. אם הוא הבכור האמיתי, אז יוצא שיעקב מעכב עליו איך? מעכב עליו שלא כדין. לכן יעקב שנולד אחרי זה ויקרא שמו יעקב, מלשון שהוא מעכב. אבל זה לא נכון. אומר לך יעקב, אם עשיו יצא הראשון, אז מי נוצר הראשון? אני נוצרתי הראשון, אז אני הבכור האמיתי. פה אנחנו מגיעים, ויזד יעקב נזיד, כן? ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. אומר עשיו ליעקב, על איתני נא מן האדום, האדום הזה, על כן קרא שמו אדום. אם הוא אמר על איתני נא מן האדום, האדום הזה, צריך לקרוא לו אדום עכשיו? אלא אומר הקדוש ברוך הוא, ויקרא את שם אדום. אל תסתכלו על השערות, סימן שהוא גדול. תסתכלו על מה? כמו אדמוני. אם הוא אדמוני, סימן שמה? הוא קטן או גדול? סימן שהוא קטן, אז מי הבכור האמיתי? יעקב, הבכור האמיתי. על כן קרא שמו אדום, תסתכלו על הדמימות שלו. הדמימות זה סימן של קטנות. אל תסתכלו על השערות, סימן של גדלות. בא יעקב, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני הבכור האמיתי. כולם קוראים לי יעקב כי אני מעכב שלא כדין. יש לי בעיה עם השם שלי. היעקב הזה לא טוב. כולם קוראים לי יעקב, היעקבני, מלשון מעכב. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה הבכור האמיתי. לא יעקב יאמר עוד שמך כי אם ישראל. מה זה ישראל? ישר אל. יעקב זה מלשון עקב. אתה, כולם אומרים שאתה מעכב שלא כדין. אתה הבכור האמיתי. ישראל, ישר אל. אתה בעצם הבכור האמיתי. אז המאבק לא היה פה מי יצא ראשון, המאבק היה פה על הבכורה. אדמוני, סימן של קטנות, כעדרת שיער, סימן של גדלות. ויקראו שמו עשיו, כולם רמו עשיו הגדול. אומר הקדוש ברוך הוא, לא גדול. על כן קרא שמו אדום, הוא קטן. יעקב בעצם הוא הבכור הגדול. מיד, ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. או, ורבקה אוהבת את מי? את יעקב. ויאהב, איזה לשון זה? לשון עבר או לשון הווה? עבר. אוהבת, איזה לשון זה? הווה. למה כתוב ויאהב בלשון עבר ואוהבת בלשון הווה? עוד, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. מה זה ציד בפיו? היה צד את אבא שלו בדברים, מה היה אומר לו? אבא, כיצד מעשרים את הטבל? אבא, כיצד מעשרים את המלח? תראה איזה צדיק, יש לו קושיות בהלכות תרומות ומעשרות, איך מעשרים את הטבל, איך מעשרים את המלח? כל הכבוד. בטח את כל ההלכות שבת, את כל הדברים הוא יודע כבר. רק נשאר לו שאלות במה? בהלכות תרומות ומעשרות. ציד בפי. ורבקה אוהבת את יעקב. אם כי שואלים, אם עשיו כל כך יודע לעבוד על אבא שלו, למה לא הלך גם לעבוד על אמא שלו? יבוא גם כן לרבקה, יגיד לה, מחילה אמא, כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? מה מברכים על גורנולה? מה מברכים על זה? שאל אותה גם שאלות. היא איפה גדלה? בבית של מי? לבן הארמי, אח שלה לבן הארמי, אבא שלה מי היה? בתואל. בא עשיו, התחיל להגיד לה, אמא מחילה, כיצד מעשרים את הטבל? אומרת לו, תשב בצד, אני גדלתי בבית כזה של רמאים. אל תנסה לעבוד עליי, לך לאבא שלך. אבא שלך הוא עולה תמימה, לך תעבוד עליו, עליי אל תעבוד. כי ציד בפיו, היצד אותו בדברים, כיצד מעשרים את הטבל, כיצד מעשרים את המלח, ותראו כמה הוא היה רמאי. כמה הוא היה רמאי. איזה מין שאלה זו? כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? כל השאלות בהלכות שבת כבר ברורות לך? מותר להחזיר את הסיר אם מוצאת אותו מהאש? אסור להחזיר? מותר לשים סופלה על הפלטה? אסור? סלייסר? מותר? אסור בשבת? כל זה היה ברור לו? מה השאלה שלו? כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? מה מיוחד בהלכות של המעשר הזה? תשאל אותו שאלה מציאותית, על נטילת ידיים, שאלה ברכת המזון, ספק בירך, ספק לא בירך. אתה הולך תופס אותו על מה? הלכות מעשר. טוב, רוב האנשים תשאל אותם, חוץ מהיושבים פה בבית כנסת מוסיוף שיודעים, רוב האנשים תשאל אותם הלכות מעשרות, יודעים או לא יודעים? רוב האנשים לא יודעים. הלכות לא מציאותיות. אתה הולך קונה הכל מעוסר, שלום על ישראל. כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? למה נגע דווקא בהלכות מעשרות? אומרים המפרשים, עשיו בכוונה הלך
על השאלות האלה, כיצד מעשרים את הטבל, כיצד מעשרים את המלח. למה? תראו, הרמב״ם, פרק ט' מהלכות מלכים, הלכה א', אומר לנו הרמב״ם, אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו שישה דברים. מה שישה דברים שציווה הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ברכת השם, גזל ודינים. שישה דברים. בא נוח, הוסיף לו הקדוש ברוך הוא עוד עזרה אחת. איזה עזרה? עבר מן החי. שבע מצוות, בני נוח, מצוין. בא אברהם אבינו, הוסיף לו עוד מצווה. איזה מצווה? ברית מילה, ותיקן אברהם אבינו תפילת שחרית. בא יצחק אבינו, תיקן לנו את מה, את העניין של המעשרות. מי אמר? כתוב, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מהשערים, ויברכהו אדוני. יצחק היה הראשון בעולם שתיקן מעשר, וגם תיקן תפילת מנחה. מסיים הרמב״ם, יעקב אבינו הצטווה על גיד הנשה, ותיקן לנו תפילת ערבית. שואל הרעבד במקום, גם הכסף משנה, איך אתה אומר שיצחק אבינו הוא הראשון שהפריש מעשר? הרי קראנו בפרשת לך לך ויתן לו מעשר מכל. למי הוא נתן? למלכי צדק. הנה אתה רואה שאברהם אבינו כבר נתן מעשר. בתרץ הכסף משנה, אברהם אבינו נתן מעשר מהשלל. יצחק נתן מעשר ממה? יצחק נתן מעשר מהכסף שלו, מהממון שלו. אז מי היה הראשון שחידש לנו את הדין שצריך לתת מעשר? יצחק אבינו. עכשיו תראו, יש מורה הוראה, חיבר ספר בהלכות שבת. כן? חיבר ספר בהלכות שבת. עכשיו אתה יושב ליד המורה הוראה היום שלם. אחד שואל אותו שאלות בהלכות ברכות, אחד שואל אותו בהלכות כאלה, אחד שואל אותו בהלכות מזוזה, אחד שואל אותו על חנוכת הבית, אחד שואל אותו על הפלה, לא הפלה, כל אחד שואל אותו משהו אחר, נכון? מצוין. בלילה מישהו מתקשר למורה הוראה, אומר לו הרב, מה שכתבת בספר בעמוד שין למד, מה התכוונת בהלכה הזאת והזאת, מה התכוונת? ואז הרב מסביר לו, תודה רבה, שלום. קח את כל השאלות שהרב נשאל במשך היום, מאיזה שאלה הרב הכי מתחבר אליה? איזה שאלה הרב הכי שמח? מהשאלה של עשר בלילה, למה? כי אתה דן בתורה שלי, לא? תראה את התורה שלי לומדים בעיר פלונית ובעיר אחרת. בסדר, אז שאלת שאלה מה מברכים, שאלת שאלה הפלה, לא הפלה, בסדר, אני צריך לענות לך. אבל כשאתה שואל אותי על התורה שלי, על ההלכות שבת שאני חיברתי, על הספר שאני כתבתי, השמחה שלי מה? השמחה שלי יותר גדולה, למה? אתה דן בתורה שלי? שימו לב, עשיו הרשע, הלך שאל את אבא שלו, איזה הלכות? מעשר, למה מעשר? מי היה הראשון שתיקן מעשר? סבא שלו ואבא שלו, יעקב, יצחק אבינו הוא הראשון שהפריש מעשרות. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא כמה? 100 שערים. יצחק אבינו אין לו מה לעשות, הולך לספור את השערים. אומר לך הרמב״ם, בשביל מה הלך ספר את השערים? כדי לדעת כמה יש לו ולהפריש מעשר. אז אם יצחק אבינו חיבר ספר על הלכות מעשרות, בא עשיו הרשע, מה שואל אותו? לא שואל אותו שאלה בהלכות ברכות, לא שואל אותו שאלה בהלכות ברית מילה, מה שואל אותו? על הספר שלך, מה שאתה כתבת, כיצד מעשרים את הטבל, כיצד מעשרים את המלח. ככה הוא צד את יעקב, את יצחק אבינו. אבל, ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו. לא כתוב, ורבקה אוהבת, רבקה זה בלשון הווה, אצל יצחק זה בלשון עבר. אחרי שהוא גילה מי באמת עשיו, כבר הפסיק לאהוב אותו. אבל רבקה מה? אוהבת את יעקב, זה הבן שלה, כל הזמן היא אוהבת אותו. לא היה צריך שום דבר. ויהיה עשיו, איש יודע ציד, איש שדה. מה זה איש יודע ציד, איש שדה? ציד, איפה צדים? צדים בשדה, לא צדים בתוך הבית, צדים בשדה. מה זה איש יודע ציד, איש שדה? אומר לנו הגאון מבילנה, יש במשנה במסכת כלאיים, המשנה כותבת, יש חיה שנקראת בשם אדני השדה. מה זה החיה הזאת? הפרצוף שלה כמו אדם, ויש לה ידיים ורגליים כמו של אדם. מסתם הזה, זה סוג של קוף כזה שאין אותו היום. היא מחוברת בטבור שלה לאיפה? מחוברת בטבור שלה לאדמה. כמה האורך של החבל של הטבור, זה יכולה להסתובב. 5 מטר, 7 מטר, 10 מטר, זה יכולה ללכת. מי שנכנס בתוך הטריטוריה שלה, של ה-10 מטר שלה, טורפת אותו, לא משאירה ממנו שריד ופליט. והיו הציידים מתקשים לצוד אותה. הדרך היחידה שהיה אפשר לצוד אותה איך? היו יורים חץ בחבל הזה שמחבר בין הטבור שלה לארץ. כשהחבל הזה היה נקרע, היא הייתה מפרפרת, צועקת צעקות נוראות והייתה מתה. ככה האפשרות היחידה שהיה לצוד אותה. אבל לא היה אפשר לצוד אותה בחיים. אומר הגאון מבילנה, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. עשיו הרשע, מה היה יודע לעשות?
היה יודע לצות החיה הזו בעודה חיה. איש שדה, את אדני השדה היה יכול לתפוס אותה בעודה חיה. זה היה החידוש. היה יודע, היה לו אומנות בעניין הזה של הצדה. מיד ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה אומר לי יעקב אבינו? על איתן הנה מן האדום, האדום הזה. על כן קרא שמו מה? על כן קרא שמו אדום. תראו, זה לא סתם עשיו נקרא בשם עשיו, ויעקב נקרא בשם יעקב, ואדום, על כן קרא שמו אדום, ויקראו שמו עשיו. היום אדם נולד לו בן או בת, מחפשים שמות הכי מודרניים והכי יפים לקרוא, לא? מיה, היום נהיה שם חדש, מיה. מה זה חתול? מה זה מיה? מיה הוא, מה זה המיה הזה? אתה לא רוצה לקרוא שמות תנכיים, בסדר, אל תקרא שמות תנכיים, תקרא שם שיש בו משמעות, תקרא שם שיש בו עניין, שיש בו שם השם. שמות של אבנים, או שמות של פרחים, או שמות של אוניות, היום מדביקים לילדים. שמה זה טוב? זה לא טוב. כל מיני שמות, כל שכן שמות של רשעים, שזה ודאי גרוע. עשיו נקרא עשיו על שם, על שם שהוא היה עשוי. מה זה עשוי? מוכן. יעקב אבינו נקרא יעקב על שם, וידו חזת מעקב. אני שואל אתכם שאלה, אם עשיו הוא היה עשוי, אז איך אתה צריך לקרוא לו? עשוי. ואם יעקב הוא עקב, איך אתה צריך לקרוא ליעקב? עקב. עשיו ויעקב עשוי ועקב, ככה צריך לקרוא. אומר הבן איש חי, באמת השם של עשיו היה צריך להיות עשוי, והשם של יעקב אבינו איך היה צריך להיות? עקב. אומר הקדוש ברוך הוא, אות יוד שנמצאת בשם שלי, יוד כבב כה, היא תהיה בשם של עשיו הרשע? לקח הקדוש ברוך הוא את האות יוד מעשיו, העביר אותה לאיפה? העביר אותה ליעקב. ממילא עקב מה נהפך להיות? יעקב. ועשוי מה נהפך להיות? עשוי נהפך להיות עשיו, חזק וברוך. אבל עדיין, איזה אות מהשם של הקדוש ברוך הוא יש אצל עשיו? האות וו. לעתיד לבוא, ייקח הקדוש ברוך הוא את האות וו ממי? את האות וו מעשיו, ויעביר אותה ליעקב. ויעקב אבינו יהיה כתוב שם מלא, יוד עין קוף וו בית. מה יישאר מעשיו? אש. מה זה אש? מה התפקיד של האש? אוכל הבגדים. עשיו יש לו פריבילגיה על יעקב אבינו, שמה? בגדי עשיו החמודות, שהיה מכבד את אבא שלו עם הבגדים האלה. לעתיד לבוא, אומר הבן איש חי, יבוא האש הזה, יאכל את הבגדים שלו, ולא יישאר ממנו שום פריבילגיה על יעקב אבינו. והיה בית יעקב לאש. ובית עשיו מה? בית עשיו לקש. כן? ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. ונדף אותם הרוח. אז עשיו ויעקב, באמת היה צריך להיות לקרות עשוי, אבל הוא נקרא בשם עשיו, ויעקב נקרא בשם עקב, אתה מוסיף לו את האות יוד יעקב. אבל עשיו, שימו לב, עשוי שלם ומוכן. מה פירוש? יש בגמרא בכמה מקומות. הגמרא כותבת, שור בן יומו מה נקרא? שור. אדם נולד לו שור, בא לבית כנסת, שמח, מה אומר לכולם? נולד לי שור. שהשור הזה נהיה חלקה בגיל 3, מה נקרא? שור. ובבר מצווה של השור גם שור, ובחתונה שלו שור, ושמת שור, נולד לי שור, מת לי שור. אומרים המפרשים, זה עשיו הרשע. בשעה שנולד עשיו הרשע, מה? מוכן, עשוי, שלם, לא עולה ולא יורד. מי זה עשיו הרשע? עשיו הרשע זה הגויים. כך גוי בגיל 10, מה העבודה שלו? טייח, לא? בגיל 20 גם טייח. בגיל 30 הוא נהיה טייח מקצועי כבר. בגיל 60 זה אבו טייח כבר, לא? גם הקיר יוצא עקום, אבל הוא טייח, לא משנה. נולד טייח, בסוף איך מת? מת טייח. זה עשיו הרשע. שור בן יומו קרוי שור. עשיו איכשהו נולד, עשוי, מוכן, שלם, לא עולה ולא יורד. יעקב אבינו בדיוק להפך. יעקב אבינו מה? נקרא בשם עקב. יעקב נולד קו אפס. לאט לאט התחיל ליעקב אבינו מה לעשות? ללמוד. עוד משנה ועוד תורה, עוד דף ועוד דף. עוד כיתה, אתה עולה עוד שנה ועוד שנה. מהעקב אתה מטפס ועולה מעלה מעלה, לאיפה אתה מגיע? אתה מגיע להיות ישראל. מה זה ישראל? שר אל. יעקב אבינו לא נולד שלם, יעקב אבינו לא נולד מוכן, יעקב אבינו נולד מלמטה. התחיל מהעקב, עלה עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. תמן את עצמו, כפי שנראה בפרשה הבאה בבית שם ועבר, כמה זמן? 14 שנה. טיפס יעקב אבינו במדרגות התורה והיראה, עלה מעלה מעלה, הגיע ישראל שר אל. תראה מה השם משפיע על הבן אדם. עשיו עשוי מוכן, יעקב אבינו מה?
מי למטה, מי העקב מטפס ועולה למעלה, עולה מעלה מעלה, זה בעצם עם ישראל. תמיד אתה צריך להוסיף עוד משנה, עוד גמרא, עוד הלכה, עוד שיעור, תמיד אתה מטפס מעלה מעלה. זה בעצם התפקיד של כל אחד ואחד. אז אתה רואה שהשם יש לו משמעות גדולה. בואו ניקח אצל אדום, מה? בא עשיו הרשע ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, רואה את העדשים העגולות האלה, מה הוא אומר ליעקב אבינו? על איתני נא מן האדום האדום הזה, על כן קרא שמו אדום. אני לא מבין, אני נמצא בחתונה עכשיו, חבר שלי יושב לידי, אני רוצה שיקריב לי את השתייה, תקריב את השתייה הזאת. לא אמרתי תפוזים, אמרתי לו מהצהוב הזה, מהצהוב. אם אמרתי לו מהצהוב, זהו, מעכשיו קוראים לי כולם צהוב. עשיו הרשע במקום להגיד עדשים, מה אמר? מן האדום. על כן קרא שמו אדום, מה יש פה על כן קרא שמו אדום? בסדר, התבלבל, שגע בלשון שלו, למה על כן קרא שמו אדום? יש פה מסר גדול מאוד, אומרים המפרשים. מה? תראו, שלמה המלך אומר לנו, טוב לאדם שיש לו שתי אפשרויות. יש לו אפשרות ללכת לנחם אבלים, או יש לו אפשרות באותו הלילה ללכת לשמח חתן וכלה. מה יעשה? לך תנחם אבלים. טוב ללכת לבית האבל מללכת אל בית המשתה. למה? מנמק לך שלמה המלך גם כן. לא סתם אני אומר לך דבר כזה. אתה הולך לבית אבלים, אתה נמצא בצער, רואה בדיכאון, לך לחתונה, אתה נכנס, אפילו אם לא כל כך שמח, לפחות אתה יוצא שמח, לא? מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, למה לא עדיף ללכת לחתונה? כל המשמח חתן וכלה זוכה במה? זוכה בחמישה קולות, למה לא ללכת לשמח חתן וכלה? אומר לך שלמה המלך גם את הנימוק, מה? באשר הוא סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. כשאתה הולך לשמח חתן וכלה זה מצווה גדולה, זה מצווה עצומה. אבל מה אתה יוצא מהחתונה עם מה? שום דבר, אין לך איזה מסר, אתה לא מתחזק בשום דבר, קיימת מצווה, בסדר. בוא תקיים מצווה של ניחום אבלים ותרוויח פה גם כן דבר שאתה לוקח איתך, מה? אתה בא לבית האבלים, אתה רואה, היה פה נפטר, היה פה אדם שנפטר, נלחם כל החיים שלו, רצה כסף, רצה זהב, רצה תורה, בסוף לא נשאר מהבן אדם שום דבר. בשעת פטירתו של האדם, מה מלווים אותו? לא כסף, לא זהב, לא מרגליות, תורה, מצוות ומעשים טובים. עדיף לך ללכת לבית האבל מללכת לבית המשתה, כי מבית האבל אתה יוצא עם, אתה יוצא עם מסר. עדיף שתצא עם מסר ותתחזק הלאה בהמשך. תראו, על ייתן עינה מן האדום האדום הזה. מה זה היה האדום האדום הזה? עדשים. בשביל מה בשל יעקב עדשים? בשביל מה בשל יעקב אבינו עדשים? אותו היום היה פטירתו של מי? של אברהם אבינו. ובשל לו מאכלים עגוליים. בסעודת אברהם, מה אוכלים בסעודת אברהם? מאכלים עגולים. למה אוכלים בסעודת אברהם מאכלים עגולים? גלגל חוזר בעולם. ביצה, זיתים, תפוחים, פיתות יש אוכלים, דברים שהם עגולים. תדע לך, גלגל חוזר בעולם. מה זה גלגל חוזר בעולם? זה יכול להתפרש לך לשתי כיוונים. או תתעודד, עכשיו הוא נכנס באדמה, נפטר, עוד מעט יחזור בעזרת השם. או להידך גיסה, אתה יכול להסביר גם כן הפוך, מה? תעשה חשבון נפש לעצמך, כי בסוף העולם גלגל, בסוף כולם נכנסים באדמה. העדשים האלה יש בהם מסר. המאכלים עגולים יש בהם מסר. מה המסר אצלהם? תחזור בתשובה, תתעורר, נכון? עשיו הרשע לא מסתכל על המסר. עשיו הרשע על מה מסתכל? על הצבע, על החיצוניות. תסתכל על העדשים, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. אותו היום עבר חמש עבירות. תסתכל על המסר, אתה לא מסתכל על המסר, אתה לא מסתכל על הגלגל. אתה עשיו הרשע על מה מסתכל? מסתכל על החיצוניות, על האדמומיות. באה התורה ואומרת, על כן קרא שמו אדום. תדע לך, אצל הגויים, אצל הגויים הכל חיצוניות. לא מסתכלים על הפנימיות, מסתכלים רק על מה? מסתכלים רק על החיצוניות. תראו, הבדל עצום בין עם ישראל לאומות העולם. עם ישראל את מי מעריך? עם ישראל את מי מכבד? למי עם ישראל סוגד? לזקני הדור. לא בהכרח שהם אנשים הכי חזקים, ולא בהכרח שהם אנשים הכי עשירים, ובדיוק להפך, לא? בבא סאלי היה בגיל 90, היה שוקל אולי 40 קילו. מישהו, זה הפריע לו שהבבא סאלי הוא חלש? אדרבה. בגלל שהוא שוקל קצת, בגלל הצומות שלו, בגלל הקדושה שלו, בגלל הסייגים שלו, כל עם ישראל סגדו לו. קחו את כל גדולי הדור, בני 90, בני 100, יותר מ-100. לא הכי עשירים, כל עם ישראל חרד למוצא פיהם. למה?
כי אתה לא מסתכל על החיצוניות, אתה לא מסתכל על הגבורה שלו, אתה לא מסתכל על היופי שלו. על מה אתה מסתכל? אתה מסתכל על הפנימיות שלו. זה בעצם עם ישראל. תיקחו אצל אומות העולם, בדיוק להפך. בן אדם בן 20, פנים שלו נאות, או בן אדם עשיר, או בן אדם גיבור, או איזה שחקן, כולם סוגדים לו. ברגע שהוא פורש מהתפקיד שלו, והוא בעודו צעיר, בגיל 30, בגיל 40, הוא כבר הוא לא שווה שום דבר. הוא נהפך להיות לשעבר, לא? נהפך להיות לשעבר. אתה מסתכל עכשיו, הוא בחור צעיר, הוא יפה, הוא חזק, הוא יודע לשחק. זה אנשים מעריכים דברים כאלה. מי? אומות העולם. אתה עשיו הרשע מגיע לבית האבל. במקום להסתכל על העדשים העגולים על הגלגל, ותלמד מזה לקח, תחזור בתשובה, על מה אתה מסתכל? אתה מסתכל על האדום? על כן קרא שמו מה? על כן קרא שמו אדום. זה בעצם המהות וההבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם. עם ישראל מסתכלים על הפנימיות, אומות העולם מסתכלים על החיצוניות. זה ראינו מה השם של האדם באמת יכול להשפיע עליו. ולכן גם אם אדם חולה שמבקשים המשפחה להחליף לו שם, לא ממהרים להחליף לו שם. איך כתוב בפסוק? וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. נפש, חיה, השם, זה השם שלו, זה בעצם החיות שלו. מקסימום מוסיפים לו שם, אבל אף פעם לא נוגעים בשם. אתה רואה כמה השם יש לו משמעות על האדם? יעקב, עשיו, אדום, שם הזכנו להתברך בכל הברכות האמורות בפרשה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. יש קולה, הוא שותה קולה, הרב? לא, תן, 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 בלי סוכר עם סוכר.